אבל יש אנשים שאומרים לי, הרב, שאני לבד, רע לי. כי המחשבות קופצות עליו. מה אני עושה? תדבר. נפשי יצאה בדברו. הנפש שלנו היא תלויה בדיבור. ככל שאני אדבר דברים טובים על החיים, למשל אני יושב עכשיו, מתחילה דאגה. מתחילה איזה דאגה כזו, קופצת לך ללב. עצור. על מה אני שליל? דבר, דבר, דבר. כמו שעכשיו אני מדבר איתכם. על מה יש לך לדאוג נשמה? תראה את הבריא ברוך השם. כולם בסדר. העולם יפה, זורח, איזה מזג אוויר גן עדן יש לנו פה. באתי מניו יורק, קור כלבים. איזה, אפשר, איזה חיים שם. אתה בא לפה. ברוך השם, מזג אוויר נעים, נחמד, הכל ירוק, אוכל טעים, הכל שמשתבח שמו לעד. תראה איזה טוב לך, תדבר עם עצמך. זאת אומרת, אל תיתנו למחשבות להשתלט עליכם, במיוחד למחשבות השליליות. אתם תובילו את עצמכם בדיבור נכון. וזה מה שאני אומר. היה נגמר, עשית טעות, כן. יצר הרע, רבי נחמן מברסלב אומר, היצר הרע, כשהוא מפיל אדם בעבירה, היצר הרע לא מחפש את העבירה. העבירה הזה אפשר לחזור בתשובה, מה בא לחזור בתשובה? עשית עבירה, תבקש סליחה, בורא עולם, כאל רחום וחנון, תבקש סליחה, תגיד אני לא חוזר יותר. הקדוש ברוך הוא סולח, אומר לך, אני לא מחפש אותך. תבקש סליחה רק. יצר הרע מחפש משהו הרבה יותר עמוק. הוא מחפש שהעבירה תוריד אותך, ואחרי העבירה אתה תגיד, אני, אין לי סיכוי. אין לי סיכוי. אחרי מה שאני עשיתי בחיים שלי, אחרי הטעויות שאני עשיתי בחיים שלי, אין מצב שאני חוזר למעלה. את זה יצר הרע מחפש. את הדיכאון, את העצבות, את הירידה שלנו, אחרי שחס ושלום נפלנו. וזה אל תיתנו ליצר הרע. נפלת? איזושהי מעשה, לא משנה. אפילו הייתה מריבה מאוד קשה בבית. או חס ושלום נפלת באיזשהו עסק, לא הצלחת כלכלית היום. תקום ותדבר, תדבר עם עצמך, אל תפחד. היום נפלתי מחר חדש. מחר בעזרת השם פורא עולם פותח לי את כל מעיינות החוכמה. מחר בורא עולם ייתן לי כוח כן לנצח. מחר אני אבליג, מחר אני אפרגן, מחר אני אתן. מחר אני אניח תפילין מוקדם בבוקר, היום נפלתי בזה, מחר אני אצליח.